היה האדם בעולם הזה, לא נברא האדם כדי לאכול, לשתות, ליהנות, אם זו הייתה התכלית, ודאי שלא היינו צריכים לעזוב פה. היינו אמורים להישאר כאן, והמצב היה אמור במשך החיים ללכת ולהשתפר וללכת ולדעוך. ואנחנו יודעים שהאדם יש לו ימי עלייה, ימי עמידה וימי ירידה. כך הגדירו את זה חזל. שימי עלייה, עולה, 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 עמידה, ואחר כך מתחיל לצלול. ובסוף, זה ירידה למטה, כן? שמים אותו בקבר, סוגרים והולכים. זאת אומרת שמחזירים את הפיקדון. כשאני מבין את זה, כשאני יודע את זה, כשאני חי את זה, לא סתם לדעת את זה ולהגיד את זה בפה. הגמרא אומרת שאפילו הרשעים אומרים את זה, ואחרי בפיהם ירצו סלע. הוא אומר את זה בפה שלו. המציאות הזאת צריכה להיות נר לרגליו של האדם. הגאון מווילנה אומר בספרו, יש לו ספר שנקרא, איך זה נקרא? שכחתי את השם שלו. הוא כותב שם בספר ככה, אבן שלמה. הוא כותב בספר שלו, אדם שלא זוכר כל יום ימי חייו את יום מותו, למה לא חיים? מה? תגידו לי אתם רבותיי, איזה חיים אלה לזכור כל יום את המוות? זה לכאורה נראה משהו נורא והיום. יש כאלה, אל תזכיר להם את המוות. זו טעות. כי כשאתה מבין שהזמן שלך הוא קצוב, אתה מנצל אותו. אתה מנצל את הזמן. זה לא בגדר כמו הרשעים, אכול ושתו כי מחר נמות. אז בוא ננצל את העולם הזה. לא, הפוך. בוא ננצל את הרגע ונמלא את הזמן שלי בעשייה שהיא עשייה, מה שנקרא, שלא נגמרת. עשייה נצחית. לקחת מהעולם הזה, רבותיי, שנייה של עולם הזה, שהיא שנייה שהולכת ונעלמת. אני תמיד אומר, בן אדם כמה חי? שנייה. מה שנייה? כן, שנייה. כי העבר איננו. העתיד, אף אחד לא יודע מה יהיה. אז מה אתה חי עכשיו? את הרגע, זה מה יש. חוץ מזה אתה לא יודע כלום. זה מה שאנחנו חיים, את השנייה הזאת. זהו, יותר מזה אין שום דבר. אז לקחת עולם הזה, רבותיי, ולהפוך, אני לא חושב שאפשר לעשות עסקה יותר גדולה מזאת בעולם, שזה כתוב יקריי מפנינים. כי גם אם תיקח עסקה שלקחת החול והפכת אותו לזהב, או ליהלומים, או לא יודע למה, עדיין זה עולם הזה. אתה, אבל אם לקחתי שנייה, והפכתי אותה לנצח, יש עסקה יותר גדולה מזאת, ואני שואל. ודאי שלא. כל אחד שואל את עצמו, למה אני צריך ללמוד תורה? בשביל מה? פרשת שבוע שעבר למדנו בפרשת יתרו. פרשת יתרו, מתן תורה. התורה ירדה לעולם. רבותיי, התגלות אלוקית. אין דבר כזה בעולם. לא היה מעמד יותר גדול מזה. שבורא עולם נתגלה לבניו, במעמד כולם מיליונים עדים למעמד. והקדוש ברוך הוא נותן תורה עמו ישראל. לא כמו אצל כל מיני אומות. וכל מיני אמונות למיניהם ודתות למיניהם. הוא התגלה למוחמד, התגלה להוא, אף אחד לא היה שם. עזוב, פלפולי מוח. ואין על יד כולן, כל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת הער השן. חזל אומרים בפסיקתא, מה זה רואים את הקולות? איך אפשר לראות קולות? אלא הקול של הקדוש ברוך הוא היה נפח לברקים, וכל האותיות היו יוצאות, איך שאתה שומע את המילים, נהיה אותיות ברקים, וזה חורט בלוחות את הדיברה. אנוכי השם אלוקיך, זה נחרט בלוחות, אתה רואה איך זה נהיה? וואו! תסתכל בעיניים שלך. למשה רבנו לא נמצא בהר בזמן הלוחות, בזמן נתינת מתן תורה. הוא נמצא למטה, שלא יגידו שזה הוא מדבר. אז תבינו על מה מדובר. מעמד אדיר. ורבותיי, אין מתנה יותר גדולה ממתנת מתן תורה. אין מתנה גדולה בעולם שמישהו קיבל. חמדה גנוזה, מלאכי שרת, רבים ממשה רבנו, ואנחנו מקבלים אותה. רבותיי, זה לא עוד לימוד. אני רוצה שבני אדם יכניסו לראש שלהם, יש אנשים חושבים, לימוד תורה, יש כל מיני חוכמות, יש חוכמת התורה. לא! זה לא עוד לימוד, זה הלימוד. הפוך בה והפוך בה דקול הבא. תהפוך בתורה, תהפוך, כל החוכמות נמצאות בה, וכל החוכמות מתגמדות לידה, ונהיות קטנות. לא היה בעולם חכמים כחכמי ישראל. לא היה ולא יהיה. שהיו בקיאים בכל חדרי התורה, בקיאים בכל חוכמות העולם הזה. אני אמרתי לכם, הגאון מווילנה, אני מתן לכם דוגמה, זה כל חכמי ישראל היו ככה ענקים. הגאון מווילנה. היה גאון עצום. היה גאון בחוכמת
הוא לא הסכים שיהיו לו תלמידים שלא יודעים את כל חוכמות העולם הזה. בטבע, במדע, הכל צריכים לדעת. אמר, כולם צריכים להראות לעולם מה זה. מה זה, מה זה התורה? אחר התלמידים שלו כתב ספר הברית. מי שפעם יפתח את הספר הזה כזה אובי, יראה את הערכים שיש שם על כל הבריאה ועל כל הרפואות, אתה מתעלף. איזה חוכמות, איזה דברים, פילי פלאות. גאון לוינה, ידע את כל מערכות השמיים, ידע הכל, הכל, הכל. סיפרתי לכם שהיה ילד בן 10, הוא ראה פעם גוי אחד שהוא בנה באמצע הרחוב, הוא ייצג את זה לכולם, הוא היה אסטרונום גדול, אז הוא בנה עם גלגלים ועם ככה, איך נראה כדור הארץ ואיך מערכות הכוכבים עובדות. הגאון לוינה היה ילד בן 10, הוא היה בדרך לתלמוד תורה, אז הוא עומד ומתבונן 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 ומתבונן, וחיה לו עוד זמן להגיע לתלמוד תורה. אז הוא אומר לו, ילד, נו יאללה, הסתקרנת, ראית, יאללה, לך. הוא אומר לו, לא, אני פשוט מסתכל שאתה עשית פה טעות. מה? אסטרונום? בן אדם מדען, יודע כל מהלכי השמיים, ילד אומר לו, אתה תבין, הוא אומר לו. הוא אומר לו, מה אני מבין, בוא נסביר לך. טק, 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 הסביר. זה כמעט מת, כמעט מת. הוא לא האמין שיכול לדבר כזה. הוא הסביר את הטעות לו והוא הודע עליה. פעם באו כמה אנשים, בזמנם, היה תקופת ההשכלה, התחילה והתחילו להשתגע, אז הם באו לגאון מווילנה ואמרו, אתה שמענו שאתה חכם גדול, אנחנו רוצים. הוא לא רצה להתייחס אליהם בכלל, הוא אמר, אני רוצה להראות להם מה זה חוכמת התורה באמת. שיבינו. יש לנו איזה תרגיל שחיברנו, חיברנו בחשבון, הם היו חכמים גדולים בחשבון, והתרגיל הזה לקח לנו חצי שנה לפתור אותו. ניתן לך חצי שנה שתפתור אותו. אמר להם, תקשיבו טוב, אין לי זמן בשבילכם, בשביל איזה בידול תורה. חצי שנה אני ודאי לא אשקיע. תנו לי את התרגיל בבקשה ואני אעשה לכם אותו עכשיו. אז הם התחילו לצחוק. מה אתה עושה אותו עכשיו? אני לא חושב שזה חצי שנה לקח לנו. שימו את זה פה. הם שמו את התרגיל, הוא עשה ככה. תחו, תשאו החוצה, זה בידול תורה. כל מה שהם כתבו חצי שנה, הוא כתב בחצי דקה. הם כמעט מתו. אז תבינו על מה אני מדבר איתכם. רבותי חכמי ישראל, היו, חז"ל אומרים שחכמי ישראל יכלו להגיד לך כמה טיפות מים יש בים. אתם שמעתם מה אני אמרתי לכם? אפשר לספור אותם עם זלף, יכול להגיד לך כמה טיפות מים יש בים. והידוע שהיה סיפור עם אחד מחכמי ישראל שתפס אותו גוי, אמרו שאתם יודעים, אמרו, שמעתי עליכם שאתם אומרים שאתם חכמים, בואי נה תעמוד פה. הנה גויים משוגעים, מה אתה רוצה ממני? לא מכיר אותו, לא כלום, עבר ברחוב. אמר לו, אם אתה אומר לי עכשיו כמה עלים יש על העץ הזה, אני משחרר אותך. אבל תדע לך, אם אתה טועה בעלה אחד, אני הורג אותך. הרב עשה ככה, אמר לו, 5,986. ספרו את כל העלים. 5,986 עלים בכל העץ. עכשיו תראו לי מי יודע לעשות דבר כזה. שלא תתבלבלו, זה לא רוח הקודש. החוכמה שלהם פחד אימים. אנשים פשוט לא מבינים מה זה תורה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אח שלי, תשים לעם ישראל שהמשפטים תמיד של התורה הם הרבה לפניהם. הם הרבה קדימה. אנשים חושבים, רבותיי, שתורה זה משהו עתיק, ישן חלילה, חוכמה... לא! אח שלי! אתם יודעים מה אומר הגדמור מקוץ? תפסו את האוזניים שלכם חזק. תורת אדוני תמימה משיבת נפש. אומר האדמור מקוץ, אתה יודע מה זה תמימה? מישהו שמע פעם את המושג פרה אדומה תמימה אשר אין במום אשר לא עלה עליה עול? מה זה תמימה? לא נגרו בה. אומר האדמור מקוץ, עם כל מה שאתה יודע, שכל חכמי ישראל למדו עד היום את התורה והשקיעו בה, עדיין היא תמימה, כאילו לא נגעו בה. עכשיו תבינו מה זה תורה. לא התחלה ולא סוף. אין לה ארוכה מן ים ורחבה מארץ מידה. אין לנו השגה. משפטים אשר תשים לפניהם, הרבה לפניך. חוכמות העולם הן מפגרות הרבה אחרי חוכמת התורה. הם צריכים כל מיני כלים, כמו שהסברנו פה הרבה פעמים, כדי לבדוק את המציאות. חכמי ישראל, בלי כלים, בלי כלום, אמרו לך כל דבר בדיוק מהו ואיך הוא ולמה הוא, שרק היום המדע עם הכלים מבין שמה שחכמי ישראל אמרו זה מדויק עד להפליא. אז לאן אתה הולך? אז אני שואל עכשיו שאלה. רבותיי, אדם נברא להתענג על השם ולעסוק בתורה. אני שואל את עצמי שאלה, רבותיי. עזבו גיהנום, עזבו גן עדן, עזבו את כל הדבר הזה. אדם יבוא לשמיים ויראה מה הוא יכל להשיג. ובמה הוא עסק? הוא יסלח לעצמו? תורה ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב מורשה, ירושה. אני שואל אתכם שאלה, יכול להיות דבר כזה בוודאי שבן אדם מודיעים לו שמחכה לו ירושה רצינית, שאיזה זקן אחד עררי בגלל שהוא עזר לו והיה איתו וכו'. הוא השאיר לך ירושה של איזה 8 מיליון דולר. יש מצב שהם מתקשרים אליך ואתה אומר להם, תראו, אני לא יודע אם יהיה לי זמן להגיע, נראה, נראה, אולי שבוע הבא, נראה, לא יודע. מה? איפה? מתי? מתי זה נפתח בבוקר? ב-8. הוא ב-4 בבוקר שוכב יושן על המדרגות שם.
הוא לא יכול לישון. שמונה מיליון, תן את הכסף, שמישהו, שהוא לא יתעורר פתאום במת, ייקח את זה, אני יודע מה, תביא את זה. ירושה. לא, אצלנו משה מורשה ירושה. זה ירושה שלך, זה מגיע לך. ותן חלקנו בתורתך, זה חלק שלך, זה חלק שלנו. בוא תיקח. למה אתה לא בא? למה אנשים מבטרים על לימוד תורה? למה אנשים מבטרים שהבעלים שלהם לא ילמדו תורה? למה אדם לא מבין שתורה, רבותיי, זה אוצר הכי גדול שקיים עלי אדמות? שמעו מה דוד המלך אומר. תקשיבו טוב למילים. הרי דוד המלך מתפתח על התורה בלי סוף בספר תהילים. בפרט בספר קי"ט. שם כל המזמור, בתמני אפה, 8 פסוקים על כל אות, רק על התורה. אשרי תמימי דרך העוסקים בתורת אדוני. אשרי נוצרי רד אותה בכל לב ידרשו, אף לא פעלו עוולה בדרכיו הלכו. אכלה יקונו דרכה לשמור מצוותיך. במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך. כל הפרק הזה מדבר רק על התורה. קי"ט רק על התורה. דוד המלך אומר בתהילים, נולד תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. דוד המלך, עשיר גדול, מלך. אומר, הייתי עני מת אם לא היה לי תורה. כי אדם שבלי תורה הוא עני. אין עוני אלא בדעת. מה יעזור כל הכסף אם אתה... מה יש לך? אתה, אני אומר לפעמים, אני פעמים ורושומע אנשים בגיל 60. חבר'ה, גיל 60 זה כבר אתה... עוד מעט צולל. אתה מתחיל לכיוון הצלילה. מדברים איתך על איך הם הולכים לעשות קריירה? שום קריירה. מקררה אולי. הולכים לתפוך אותך מקרר עוד מעט. תגיד, אתה חמור, מה עובר לך בגולגולת? במקום שיעסוק במוח שלו קצת, עולם הבא, תחליט. אח שלי, תחליט. זה לא תחליט, את זה אתה לא תיקח. אתם מבינים מה פירוש המילה תחליט? תחליט, תכלס, מה יהיה לך בסוף בעיניים? כל מי שמת, הידיים לא פתוחות. מה לקחת, אח שלי, סלח לי. זה שלך. אחים, אני בא להציע לכם היום משהו ששלכם, לכו קחו אותו, אל תהיו פריירים. הוא שייך לך, יש לך חלק בתורה. קח אותו. הוא מדבר על קריירה, הוא מדבר על נשים, על שטויות. אתה תופס את הראש, אתה רואה, בוא... אני אומר לכם, מי שבן תורה ויושב ושומע לפעמים שיחות של אנשים מהצד, שאין להם תורה, הלב שלו בוכה. הוא ברחמנות, אומר, ריבונו של עולם, במה הם עושים אחר על אחר? מה, הם לא מבינים? לא, הם לא מבינים. והכי מצחיק זה שהוא יושב ועוד צוחק על בני התורה ועל גדולי ישראל. אתה אומר, ריבונו של עולם, אם היית מרגיש... אילו היו בני האדם, כמו שאומר אוכם הקדוש, מרגישים ותואמים טעמה של תורה. היו משתגעים ומתלהטים. אתם שמעתם פעם את המושג משתגעים ומתלהטים? אה? ראיתם פעם מישהו שמאוהב במישהו שהוא משתגע ומתלהט, שהוא לא, הוא לא רואה בעיניים? משתגעים ומתלהטים אחריה. ולא היה שווה בעיניהם מלוא עולם כסף וזהב, בלב בערך מילה אחת שלה. היו רצים אחריה כמו שיקורים. מוכן לוותר על כל דבר. ואנחנו, רבותיי, לא מבינים את זה. לא מבינים את זה שזה שייך לנו. לבוא לקחת, לבוא לאסוף. משהו שאתה תבוא ותראה שדוד המלך אומר בתהילים, לזה חתרתי להגיע. דוד המלך אומר בתהילים, תקשיבו טוב. אחת שאלתי, מת אדוני. זה המזמור שקוראים אותו לפני, לדוד השם הריב אישי, קוראים אותו תמיד שכאלה קוראים אותו כל השנה, שכאלה קוראים אותו רק מאלול עד אחרי כיפור ואחרי שנה רבה. מה אומר שם? אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. לחזות בנועם אדוני לבקר בהיכלו. להצפנני בסוכו וכו'. רבותיי, דוד המלך. מה עם משאלת מלך? יחתות, שחתות. מה הוא חיפש? ואדברה בעדבותיך נגד מלכים ולא אבוש. אומר המסילת ישרים, דוד המלך יושב לפני מלכים, גויים! זה מדבר על מדינות, כמה הוא כבש, זה מדבר על אוצרות, זה מדבר על כבוד, על מעמד, על הגיבורים שלו ועל הצבא שלו. דוד המלך אומר, תקשיבו, בואו תשמעו פסוק בתורה. פסוק בתורה. מוחמד יושב פה. שוב פסוק. שוב. כולם סותמים את הפה ומקשיבים לדוד המלך לדברי תורה שלו. מתעלפים. מה, אתה לא מתבייש? מה אין לך? שיחת מלכים? אומר דוד המלך, חישבתי דרכי ואשיב הרגלי לידותיך. כל יום אני מחשב ללכת למלך פלוני, למלך אלמוני לדבר איתו, צורכי ממלכה, מלך. הגמרא אומרת לב מלך מי ידע.
זה אי אפשר להבין. יש לו מיליון טרדות. הולך לכיוון של המלך, והרגליים שלו סוחבות אותו בסוף לבית המדרש, פתאום מוצא את עצמו שב ליד הסטנדר. ורציתי ללכת למלך. אמר ביי. ויושב לומד. אומר דוד המלך, אחד שאלתי בעבר. אותה אבקש בעתיד. שבתי בבית השם כל מי חיי. זה אנחנו מכירים. אחד מהראשונים, לא זוכר מי זה, אומר ככה, תקשיבו טוב. מישהו יודע פה מהחבר'ה מה ההבדל בין משאלה לבקשה? אז שאלתי היום מישהו, אז הוא אומר לי, תירוץ של חילונים, משאלה זה משהו שאי אפשר למלות. זה משאלות. באים ביום הולדת, שמים לך עוגה עם 60 נרות, ואתה עושה... ואתה מבקש משאלה, ובלילה הפייה הטובה תבוא ותוריד לך את הראש. כמו שסנטה קלאוז יבוא אליך באותו יום, גם זה המשפייה תגיע. תפסיקו עם השטויות, זה בלבולי מוח. שמעו מה ההגדרה של תורה. משאלה לבקשה, מה ההבדל ביניהם? שמעו מה הוא אומר, מביא. אומר, משאלה זה משהו שאני למשל היום אומר, אח שלי, מה אתה רוצה? אני רוצה 10 מיליון דולר, מה זה? אני אומר לך, מרגיע אותי. אני אשאל אותך שאלה, מה אתה עושה עם 10 מיליון דולר? שים את זה בתה ותערבב. תתכסה עם זה, תשען עם זה, תעשה מזה קרי, תעשה מזה, מה תעשה עם זה? לא, הוא לא רוצה את ה-10 מיליון דולר בשביל ה-10 מיליון דולר בשביל לשים אותם בארגז, לשים אותם בג'רה, להכניס מתחת לרצפה או לשים בבנק. הוא רוצה לקחת ה-10 מיליון דולר, ועם ה-10 מיליון דולר הוא יקנה איזה וילה ואיזה וולבו, ואיזה, אני יודע מה, עוד איזה יחטה, ויקנה לו פייפר, מטוס פרטי, ויקנה לו, ויקנה לו, ויקנה לו, ויקנה לו. שמתם לב? בקשה זה משאלה. משאלה זה הכסף הגדול, והבקשות זה דרך הכסף אני אוכל להשיג את הבקשות שלי. בקשה כזאת, בקשה כזאת, הכסף יכול לממש לי את הבקשות. אז המשאלה היא הכסף, שדרכו אוכל להשיג את הבקשות שלי. הבנתם מה אמרתי? זה נקרא משאלה, וזה בקשה. משאלה זה הבגדול, והבקשות זה מה שאני, הזרועות הארוכות של הכסף שדרכו, מה שנקרא הכסף יענה את הכל, דרכו אני יכול להשיג, להשיג את מה שאני רוצה. אז בעולם שלנו אומר דוד המלך, תדע לך, יש משאלה ויש בקשה. המשאלה זה כסף, זהב, יעלומים, אף אחד לא מתכונן לקחת את היעלומים ותחוף אותם בשיניים שלו. לא, אף אחד לא רוצה לקחת את הזהב, אני יודע, ולעשות מהכל שעונים. זהב זה כסף. זה משהו בעל ערך שאוכל להשתמש בו כדי להשיג דברים שאני רוצה. הזהב, כסף, אבנים טובות, מרגליות, זה משאלה. הבקשה זה מה שאני הולך למלות את בקשותיי ורצונותיי דרך אותו דבר. הבית, אוכל, שתייה, כל הדברים שאני רוצה לקנות דרך המשאלה. אומר דוד המלך, בעולם הזה תמיד זה מחולק לשניים, משאלה ובקשה. אבל אני אומר לך, ריבונו של עולם, שאחת שאלתי מעת השם אותה אבקש. אני רוצה אותו משאלה באותו בקשה. אתה יודע מה אני רוצה? שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בחלום. תן לי ללמוד תורה. אנשים חושבים שתורה זה בשביל עולם הבא. חבר'ה, תורה זה קודם כל בשביל עולם הזה. מי שחיים התורה הוא בעולם הזה בגן עדן. שתבינו. רבותיי, אדם צריך לדעת. קח את מה שמגיע לך, זה שלך, ותן חלקנו בתורתך. השם לא נתן את התורה אלא ברוך אתה השם נותן התורה. מתן תורה לא היה פעם רק, הוא מתרחש ומתבבש, מתממש ומתבצע יום ביומו. קח. אישה יש לה זכות גדולה ששולחת את בעלה ללמוד תורה, יש לה חלק בתורה הזאת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שבלי תורה אפשר להתקדם לשום מקום. זה פשוט לחלוטין. אדם בלי תורה לא זז מילימטר. תדעו לכם, רבותיי, תרצה להיות תנא, תרצה להיות צדיק, אין מציאות כזאת בעולם שבלי תורה אתה יכול להתקדם. בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת תבלין, אין בעולם מציאות שמשהו יכול ליישר לך את הראש, ליישר לך את המחשבה, ליישר לך את הדרכים, את ההליכות שלך, את המציאות שלך, ללא תורה. רק תורה יכולה ליישר את האדם. ותסתכלו רבותיי על כל גדולי הדורות. ותסתכלו על העוצמה של האנשים האלה. על יראת שמיים שלהם, על הבן אדם לחברו שלהם. על אהבת אדם שלהם, אהבת ישראל שהייתה בהם. על הנתינה שהייתה להם. מאיפה כל זה מגיע?
תסתכלו על המשפטים של התורה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי ששנים יעבוד. תסתכלו על הנתינה, על הוויתור. הקונה עבד עברי כקונה אדון לעצמו. תראו איזה דינים, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו, הנחמדים נחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים. כמה יפה היא התורה שלנו. משפט, צדק, לפני ולא לפני עובדי כוכבים. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, יש לו חלק בתורה הזאת. וזה שייך לך, וזה שייך לי, וזה שייך לנו. ואנחנו ביום שמחת תורה רוקדים עם הספר תורה. ואנחנו בחג השבועות, בחג שמחת תורה, עושים סיום התורה ורוקדים ושמחים בתורה. אחת השאלות הגדולות ששואלים, תגידו לי, אתם לא שמתם לב, למה, למה, למה? למה עושים שמחת תורה בשמיני עצרת, בסיום חג סוכות, עושים שמחת תורה? היינו צריכים לעשות שמחת תורה בו"ב סיוון, בחג מתן תורה. קיבלנו תורה, בואו נרקוד. קיבלנו תורה, בואו נרקוד. מה אתה רוקד לי אחרי שמחת תורה? יום ו"ב סיוון, חג שבועות, חג מתן תורה, היה צריך לעשות ריקודים ומחולות. אומרים משל, למה הדבר דומה? משל, למלך אחד שהייתה לו בת יחידה. הייתה ילדה יפהפייה ביותר, חכמה, נבונה, בעלת דרך ארץ, מידות, כולה פנינה, אין בה, כולך יפה רעייתי ומומן בך, פילה פלאות, בלי קשר שהיא בת מלך. מושלמת, מושלמת בכל דבר אפשרי. אין פגם בילדה הזאת, לא מבחינה מראה ולא מבחינת דעת ולא מבחינת מידות, שלמות. כל מי שמסתכל עליה אומר, אדוני המלך, זה פל פלאות. והמלך כמובן רוצה להביא לבת שלו כמובן גם כן את החתן הכי טוב בעולם. לא ייתכן שהיא תהיה טובה ויביא לה איזה מחר בת אחד. מישהו שיהיה נורמלי. זה מעל הנורמל. אז הוא מחפש. איפה הוא מחפש? מה הוא מחפש בשוק? הוא מחפש גם איזה בן מלאכים, בן רוזנים, מישהו שיהיה במעמד, כיאה וכיאה וכמו שמצופה למלך. אותו מלך מחפש, מביא לה את הבן של המלך ההוא, ממש מישהו מיוחד, יפה תואר, חכם, גיבור, פילה פלאות. לא, מה יש לו? אבא שלו, לא שמת לב, אף שלו קצת פונה שמונה. ראה את ההוא, הבן של המלך ההוא, האף שלו מדי סולד, רואים את הנחיריים שלו בחוץ. זה מה יש לו? יש לו אוזני כמו מתקה. זה מה יש לו? השיער שלו קצת קורזן. זה רואה שהיא מבלבל את המוח. מה תגיד לי, ביתי, מה את רוצה? רוצה שגע אותי? הבאתי לך את הטובים שבכולם. מה את רוצה עוד שאני אעשה? אמר לו, אבא הזאת, אל תתעסק עם זה. מה זה אל תתעסק עם זה? אז מה, מי תעסק עם זה? מה, תלכי בשוק, תחפשי מישהו? את בת בנת. עזוב, נו, אבא, אני יודעת שאם אני אגיד לך, אתה לא תשמע. מה? יש משהו שאת מסתירה ממני? כן, אבא, כן, אני יודעת שאתה לא תקשיב לי. להקשיב לך? למה שאני לא אקשיב לך? אולי תספרי לי, שאני אבין על מה את מדברת. אבא, אבל אתה מבטיח לי שאתה לא תכעס עליי? טוב, תספרי לי. אבא, אתה יודע? יש לך פה בית כלא גדול. עשיתי שם סיור. עברתי בין התאים, המלך, לא מבין מה היא מדברת. היא מדברת על שידוך, היא מדברת על תאים, כלא, על דף האיקסים. היא אומרת על הבת שלי, השתגעה לגמרי. אבא, תן לי סיים. עברתי, ואיני נתקלה באיזה אחד, פילה פלאות. איזה בחור, התחלתי לדבר איתו. איזה חכם. איזה יפה תואר. איזה אדם עם פוטנציאל מפה, ואין דברים כאלה, אבא. מה את רוצה לספר לי בזה עכשיו? לא מבין את ההקשר עדיין. מה ההקשר? על מה דיברנו עד לא? דיברנו על החתונה שלה! זה מה שאני מדבר. לא, אל תגידי לי, מה את רוצה להגיד שכאילו את מתכנת, אפילו לא מעז להוציא את זה מהפה שלו, ש... את מתכוונת? אבא, אני רוצה להתחתן איתו! הוא דפק על השולחן, יד אדום, כולו זוהם. לא יקרה! לא יקרה! הוא אומר, טוב אבא, אם ככה גזרת את דינה של ביתך למות רווקה, אני אף אחד לא אקח חוץ ממנו.
כמו רחם אשתו של כלב סבוע, בתו של כלב סבוע. טוב. אני שואל, לא תתחתני, שלא תתחתני מצדי, אל תעשי לי בושות. בקיצור, רבותיי, לא, יומיים, שבוע, חודש, חודשיים, עכשיו זה ירד לה, ואין מי לדבר. אמר, את יודעת מה? אני רוצה ללכת לראות מי זה הבן אדם הזה. נראה לי, אני אחנוק אותו עם הידיים שלי. ירד למטה, נכנס, לראות מי זה הבחור. דבר איתו, רואה אותו, מקשיב לו. אבל באמת משהו, יואב. לא, היא לא, היא לא פיירית, היא יודעת מה היא אומרת. אבל עדיין, זה בדיחו. אמר לו, תגיד לי, אתה רוצה להתחתן עם הבת שלי? תחיל לי צחוק, אומר, אדוני המלך, אני שפוט פה מאסר עולם 4 פעמים. תגיד לי, רק שאתה משחרר אותי, אני נשק לך את הראש. אתה אומר לי, תחתן עם הבן של המלך? אדוני המלך, מה, באת לצחוק עליי, זרוק לי מלך על הפצעים? לא, לא, אני מדבר בשיא הרצינות. אתה רוצה להתחתן עם הבת שלי? בטח שאני רוצה, אבל מי ייתן לי? הוא לא אני. הנה, זה מתיחה, אולי זה לא המלך, מי שחפש את המלך, מה זה בית משוגעים פה? בן אדם בכלא, שפוד 4 מאסרי עולם. אני, הוא צריך למות בתור מאסר עולם גם. או בקבר יקשרו אותו גם. מה? אדוני המלך, מה, אני לא מבין. אומר לו, שמעת מה, מה, אתה רוצה או לא רוצה? רוצה. טוב. המלך אומר לעבדים שלו, תוציאו אותו. ויריצו מן הבור ויגלח ויחלף סמלותה ויעמוד לפני פרעה. המלך רואה אותו אחרי שלי. בוא הנה. הוא נראה ממש בין מלאכים. תשמע, זה לא נורמלי. זה פלא פלאות, זה היה בכלא. כמו יוסף. אומר לבת שלו, זה מה שאת רוצה? כן, אבא. חבק את אבא של הכפרה עליך. איזה אבא אתה. מה לה, כן, אני אבא, אבל איזה בת את. מה את עושה לי צרות? עכשיו, מה אני אגיד לאנשים? שהבת שלי מתחתנת עם מישהו מהכלא? כולם מצפים לשמוע איזה בן מלאכים? מה את עושה? אבא, אתה תראה שאתה תהיה גאה בו. המלך מוציא כרוז, יש חתונה של הבת של המלך. מי זה? עלום שם. ירד מהשמיים. כמו אמן. פתאום בבוקר מצאנו אותו, פילי פלאות. בן מלאכים? לא יודעים אפילו מי זה המלאכים האלה. זה מלאכים שאי אפשר לדעת. זה פילי פלאות. קיצור, רבותיי, עושים חתונה, כולם באים, רוקדים, וכל אחד עושה לשני. איפה ההורים שלו, איפה? אין אף אחד. אין צד החתן, אין צד ימין, צד שמאל, לא אבא, לא אמא, אין כלום. לא עושים. נגמרה החתונה. החתן הזה נשוי עם בת המלך. בשבילו, גם אם היו מביאים לו לחיות עם פטימה, לטיפה, לא יודע איך קוראים לה, מזרובה, אני אקח לצאת מהכלא, צידי, תביא לי לא יודע מה. תביא עציץ, רק תוציא אותי מהבית הזה. מה זה משנה מה? אז הוא מבסוט. רבותיי, עוברים להם חודשים וחודשים וחודשים. יום אחד בא החתן של המלך, זה שבא מהכלא, שהתחתן עם הבת של המלך. למלך, שלום עליך. הוא, שלום חתני היקר. כן, כן, מה אני יכול לעזור לך? אומר לו, אדוני המלך, אני רוצה לבקש ממך איזה בקשה. אתה לא נכעס, אדוני המלך. מה אתה רוצה? אתה בחתן המלך, תבקש. אני רוצה לעשות שתעשה לי אירוע. מה, נולד לך בן ולא גילית לי? לא. מה? אני רוצה שתעשה לי חתונה עם הבת שלך. חשבתי שאתה מטומטם, אבל שהיית בכלא, אבל עכשיו אני רואה שאתה באמת מטומטם. ראיתי ש... מה, אתה מפגר לגמרי? מה חתונה? התחתנתם, היה אירוע, היה אנשים. לא, אני רוצה עוד אירוע. אתה עושה מעדפות? אני אביא לך כסף, מה אתה עושה? מה זה צריך אירוע? אדוני המלך, אני חייב עוד אירוע. אני חייב לחתן בבת שלך עוד פעם. מה זה תחתן עוד פעם? מה זה השטויות האלה? לא, אני אגיד לך את האמת, אדוני המלך. ביום שבאת אליי לכלא, הייתי בטוח שזו מתיחה, או שאתה עובד עליי, וזו מתיחה, או שהבת שלך כנראה לא מצאת עם מי לחתן אותך, כמו יש לך בת מפקוזה, כולם זרובה, אז חיפשת איזה מישהו שתחתן איתה, לקחת אותי, ואמרת, זרוק עליי את כל 10 המכות, דם צפרדע, כינים, ערות, דבר, שחין ברז, קד בחורות. יאללה. אבל, אדוני המלך, אמרתי אחרי החתונה, בוא נראה מה יהיה. בטח, באמצע הלילה, תעשה לי, תביא איזה צרחה, אני יודע מה, שוגעת, חולת נפש, פתאום אפילפסיה, תבלט הלשון, תבלט האוזן, לך תדע מה יהיה. לא ידעתי. אמרתי, ואם זה לא,
בטח אני רואה אותה פתאום מפרק את היד התותבת שם על השולחן, מפרק את היד השנייה, מפרק את הרגליים. בקיצור, אין כלום. זה מורכב, זה פינוקיו. גם זה לא, תוציא את העין של המסכוכית, גם זה לא קרה. אמרתי, אולי משוגעת בנפש, זה לוקח לה זמן להשתגע. הגוף ראיתי שלם, עוברים ימים, הרע, אדוני המלך, כל יום שעובר, אני יותר אוהב אותה. אני יותר מעריך אותה. איזה אישה, זה משהו לא נתפס. אדוני המלך, כשאני התחתנתי עם הבת שלך, התחתנתי עם חצי לב. הייתי, אני אגיד לך את האמת, בהרגשה שתופרים עליי תיק, אבל אכפת לי מה כאן יוצא מהכלא. אמרתי לך, אני מוכן להיות גם עציץ, כאן יוצא לחוצה. אבל ככה, אני רוצה עוד חתונה. אומרים, זה המשל, ואני משל מובן מאליו. עם ישראל נמצאים בבית כלא. כור הברזל, מצרים. כולם נמצאים שם עבדים. זה בלי יד, זה בלי רגל, זה בלי אוזן, זה הוציאו לו את העין. זה קרטו לו שתי רגליים בר מינן. כולם שבורים. כולם מקסחים מכף רגל עד ראש. בא הקדוש ברוך הוא ולוקח אותם, מוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוהים על ההר הזה. וואלה, בכתי. בכל העולם, השם לא מצא אף אחד, כלל התורה שלו רק אותנו, לך תדע איזה תורה הוביל לנו, לך לקרוע אותנו. קיבלו את התורה, כפייה, ארק הגיגית. לך תדע מה אנחנו הולכים לסבול. לך תדע. ביתי צאים מבית כלא. לאן? לכלא יותר גדול. מי יודע לאן הולכים? אז כשקיבלנו את התורה, רבותיי, הייתה עדיין הרגשה מעורבת, שאני לא יודע מה זה. מה כתוב? קיבלנו בנעשה ונשמע. כי למה קיבלנו נעשה ונשמע? זה כמו העבד. תוציאו אותי מהכלא, אני מוכן גם עציץ. יאללה, רק תוציא. אבל, אחרי שלמדנו את כל התורה, עד שמיני עצרת גמרנו את כל הספר תורה, מבראשית עד לעיני כל ישראל, כולך יפה רעייתי רומן בך, ריבונו של העולם. מה זה? יום חתונתו ויום שמחת ליבו, נכון היה במתן תורה. מה אומרת? יום חתונתו זה מתן תורה. הנה, אז היה חתונה. מה עכשיו? הריקודים עושים בשמחת תורה. אתה יודע למה? לא במתן תורה. כי אז לא ידעת מה יש בפנים. עכשיו, אחרי שלמדת שנה שלמה, הבנת מה יש שם. אבל אתה, אנשים באים לשיעור תורה, יוצאים מלאים. יוצאים ממטען רוחני. מטען רוחני. פגשתי אתמול מישהו. מי זה היה? פגשתי אתמול מישהו. אתמול זה היה, או היום, אני כבר לא זוכר. אי, מה? איך אפשר ליהנות בחיים? אני צריך מילוי, למלות את עצמי, ליהנות. אמרתי לך שאני אגיד לך את האמת. חבל לך על הזמן. הרבה כבר ניסו לפניך. לא תמצא נחת בשום דבר. אמרתי לו, דע לך, אני אומר לך, ברור, אם החיים שלך לא יהיו צבולים בתורה, צבולים במצוות, צבולים בתפילה, צבולים ביראת שמיים, אתה, איך אני אקרא לזה? אתה מנסה משהו שהרבה כבר ניסו לפניך ואף אחד לא הגיע לשם. כולם חיים בפת המורגנה שמחפשים את הדמיון של הימי שם. אף אחד לא ימצא אותו. שם תהיה קבורתם. כל אחד מדמיין שם, שם, אבל זה הקבורה של האדם. זה הפת המורגנה שמישהו ילך במדבר, תמיד רואה שם את העצי תמרים ואת המים. כמה שתלך לא תגיע לשם. רותי, זה כאן ועכשיו. אשר אנוכי מצווך היום. כאן ועכשיו. פה, על לבביך, זה מונח. רק תעשה. הלו, בן אדם, תבין. אלה המשפטים, זה התורה, זה הדינים. תלמד אותם. כי שולחן הערוך רשי אומר, מה זה אלה המשפטים? לא תאמר, הרי אני מלמד אותם את הפרק ככה, ויאללה, הביתה. שרדסים לפניהם כשולחן הערוך, שהכל יהיה ברור. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך להיות תאב. המוח שלנו, יש לו תכונה. המוח משווע למידע. הוא רוצה מידע. מוח מתחנן. למה יש לנו יצר של סקרנות? תראו, שומעים רעש למטה, כולם רוצים להתריש. מי מת? מה קרה? מה זה הרעש הזה? מי שהולך שם הכל? בטח זהו, יש לנו סקרנות. שבאת מעבור בחדשות, תלעדליק, שקל. מה קרה? סקרנות, רוצים לדעת. אפילו דברים שלא כל כך נוגעים אליך, אתה רוצה לדעת. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה הכי פשוטה בעולם. למה אנחנו לא רוצים לדעת את הדבר הכי חשוב בעולם? בורא עולם נותן תורה, מעמד אדיר, התגלות אלוקית, שמעו עמים ירגזון, הם הולכים לשאול את מילם, הוא מספר להם שזה מתן תורה, הם אומרים, השם יברך את המוח שלא הולכים הביתה. איך אתם לא הולכים לקשיב? איך אתם לא הולכים לשמוע?
איך אתם לא הולכים לראות התגלות אלוקית? זה לא מסקרן אתכם? הרי כל מה שהיה קורה בעולם, משהו משנה, כולם רצים לראות. למה רבותיי בני האדם לא רצים לראות את הדבר הפלא הזה שקוראים לו תורה? אין דבר נפלא ומופלא ויפה וחכם יותר מהתורה שלנו. אף אחד לא רוצה לבוא לקחת, למה? תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. היא מונחת, בוקע אותה. יש לו תירוצים. יש לו תירוצים. אנחנו שואלים את זה על אומות העולם ועל עצמנו, אנחנו שוכחים לשאול את זה. איך תורה מונחת לך ליד הבית, ליד המיטה, ליד השולחן, ואתה לא עושה כבר. אתה לא עושה כבר. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. רבותיי, בעולם הבא, האוי הכי גדול של הבריות יהיה מעלבונה של תורה. הם יעלבו בעצמם שהם לא עסקו בתורה. אתה יודע מה יכולתי להיות ותראה מה הייתי. אנשים בעולם הזה מייקרים מעמד, כבוד, כסף, מכוניות שרד, בתים מפוארים. רבותיי, בעולם הבא, מי שיקרא פעם את האיגרת של הגאון מווילנה, אומר כל זה אחרי מותו של האדם בהלוויה כמו קוצים וחיצים בעיניים שלו. הוא רואה את הכסף בתור אויב. שמעתם מה אמרתי? בתור אויב. מה זה? מה השארתי שם? לקחת. בוא תיקח, תורה מונחת, כל הרוצה ליטול לבוא ויטול. מי זה הרוצה הזה? מי לא רוצה? רבותיי, מי לא רוצה? מי שלא חושב. מי לא רוצה? מי שלא מתבונן. שאדם יבין שהתורה היא כל העולם, היא מטרת העולם. שאדם יבין שהעולם נברא בשביל התורה. רש"י אומר, יום השישי ויחולו השמיים והארץ, אומר רש"י יום השישי, השישי. בשביל שיקבלו ישראל חמישה חומשי תורה, ויחולו השמיים והארץ. זה תכלית בריאת העולם. תכלית בריאת העולם היא התורה, ואם אין תורה, העולם חוזר לתוהו ובוהו, כי אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ, לא שמתי. וכשהקדוש ברוך הוא אמר, יום השישי ויחולו השמיים והארץ, יום השישי נגמרה מעשה מלאכת שמיים וארץ, זה אומר שזה לא בשישי באמת נגמרו מעשה שמיים וארץ, אלא יום השישי, השישי בסיוון, כשעם ישראל קיבלו תורה, אז נגמרה מלאכת שמיים וארץ. כי עד אז העולם היה רופף, עמודי שמיים ירופפו. לא בטוח שהעולם מתקיים. היה עולם עומד על תנאי, אם ישראל יקבלו את התורה המוטב, אם לא, אני מחזיר אתכם את טוב ובואו. מתי העולם מתייצב? שבב סיוון, שאמור ישראל נעשה ונשמר, ומתי העולם עומד. מי העולם עומד? על הדוסים, כדי שאמרו נעשה ונשמר. מי העולם עומד? על היהודים, אלה שכל העולם שונא אותם, ורדף אותם על שמירת התורה שלהם. זה מה שמחזיק את העולם, שאותו גוי יהיה לא איפה לדרוך בכלל. שהוא לא יחזור בתוהו ובוהו בעצמו וכל הגלובוס הזה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אומות העולם רודפים עם שלמעשה מקיים שמיים וארץ. אילו יהודים, אומות העולם, מה בית מקדש נותן להם, לא לנו, להם, ברכה בעולם, היו מקיפים אותו בדומים ועריות ושומרים עליו. כי כל משמר שאף אחד לא יתקרב לגעת בו ולהזיק לו, כי הוא מקור השפע שלהם. אם אנשים יודעים מה זה בני תורה, היו מקיפים אותם דובים ועריות לשמור עליהם, כי הוא מקור השפע של העולם. רק אנשים לא מבינים. רואים אותם בתור נטל. הילודה החרדית מדאיגה. הסכנה הכי גדולה בעולם זה החרדים, יותר מאיראן ויותר מהחיזבאללה ומהטילים הכי חמורים בעולם. וצריך לעשות לזה סוף, ואשרי אותו האיש שיתחיל מאינתיפאדה נגד החרדים. מילים שלהם. הסתה פרועה. הם לא מבינים מהחיים שלהם שום דבר. הם לא מבינים מה זה תורה. הם לא מבינים כלום. כל המדע שלהם לוקה וחסר. כי השורש של המדע חסר להם. הם רואים את העולם, הם לא מבינים מה מחזיק את העולם. על מה העולם סובב הגלובוס הזה, מה מחזיק אותו. אומר הזוהר הקדוש, בשביל זה תראה שבעולם שלנו יש מקומות שיש שם אור, יש מקומות שיש שם חושך, באותו שעה. למה? אומר הזוהר הקדוש, כדי שהתורה לא תיפסק, אם לכולם היו יושנים באותו זמן, העולם מחזר עם תוהו ובוהו. מסופר על אבא של אבני נזר מסוכותשוב, עליו השלום. בני נזר, ענק שבענקים היה. אתם יודעים מה מסופר עליו? שאבא שלו ביום פורים, פורים מתקרב, ביום פורים כולם היו עסוקים במצוות ובסעודה ובזה, ואף אחד לא למד תורה, והוא היה היחידי בעולם שישב ולמד תורה באותו העת, ואז נתנו לו בן שאיר את כל העולם כולו בתורתו.
שזה כתוב שיש עניין ללמוד בזמנים שאתה יודע שהרבה אנשים, ללמוד תמיד, אבל בזמנים שאתה יודע שאנשים שם לא, שהשקיע. אדם מבין מה זה לימוד תורה בשבת, 1,000 שעות ביום חול, מה זה הערך של לימוד תורה בשבת. למלא את השבת בתורה, למלא את השבת ביראת שמיים, למלא את השבת בתוכן רוחני, לא סתם שבת איזה יום חופש וככה יושבים ומבלים את המוח. תמלא אותו, תיצוק לו תוכן רוחני. מה הפלא שאנשים אומרים שהם מחכים שהשבת יצא? איזה שבת אתה עושה? זה שבת שלך, זה לא שבת של הקדוש ברוך הוא. איך אומר שם? חגיכם ומועדיכם שנאה נפשי, אומר הקדוש ברוך הוא, כמה אומר הנביא. אני לא אוהב את החגים שלכם. חגיכם, מועדיכם, זה חג שלכם, לא שלי. זה מועדיכם, זה לא מועדים שלי. תעשה את המועד שאני ביקשתי. שבת, שיהיה בדברי התורה. שירים, תשיר, לשם יתברך. אדם ששר בשבת, רבותיים, נדבק בקדוש ברוך הוא, זה דבקות נפלאה. בעל שם טוב הקדוש אומר, מי ששר בשבת, אשרה ואשר חלקו. אומר הבעל שם טוב הקדוש, מי שהיה מבין מה זה מעלה של שירה בשבת. אומר, אין דברים כאלה. כתוב בפרקי באותיות דרבי עקיבא, כתוב שם, לא ברא הקדוש ברוך הוא שמיים וארץ, אלא כדי שישירו ישראל לפניו. הבוחר בשירי זמרה. אתה מברך על זה. ברוך אתה השם, הבוחר בשירי זמרה מלך חי העולמים. אתה מברך על זה. השם יתברך בוחר בשירי זמרה. קורבנות בבית המקדש, כשהיו מקריבים קורבנות והיו מנסחים נסך יין, באותו שעה לווים פוצחים בשיר. זה נקרא עבודה בבית המקדש, שירת הלווים. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אני הייתי מוכן, תקשיבו טוב למילים, שיהיה לי קול יפה לשיר לקדוש ברוך הוא, הייתי מוכן לוותר על חצי מהתורה שאני יודע, כדי לדעת לשיר לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, ואם אדם היה יודע מה מעלת שירה בשבת, היה מתחיל לשיר בליל שבת ומסיים במוצא שבת. ככה הוא כותב. דברים מפחידים, זה לא, זה הבעל שם טוב. טוב, אז אל תשיר כל השבת. אל תשיר. תשיר. תענג את השבת. תשיר. שירי רגש, שירי נשמה, שירי שמחה, שירי אהבה. זה יוצק בתוך הבית אווירה של הילה של קדושה. זה אין דברים כאלה. הדברי תורה והשירה והאכילה ביחד. החומר והרוח ביחד. יוצק תוכן. איך עשו את המקדש? אנחנו מתקרבים לפרשיות של עשיית המקדש. משפטים, תרומה, תצווים, מתקרבים כבר לעשיית המשכן. איך עשו את המשכן? לקחו דברים גשמיים, אורות אלים מאוד דמים, אורות חשים, עצי שיטים, ויצקו לתוכם תוכן רוחני. יש אכילה, ויש ביחד איתה. חז"ל אומרים שתלמידי חכמים אוכלים? זה כמו קורבן על גבי המזבח. התלמיד חכם הוא כמו מזבח. הגמרא אומרת, מי שרוצה להקריב קורבן בזמן הזה, ייתן לתלמידי חכמים בשר. כשהם אוכלים זה כמו מזבח. הוא רוצה לעשות נסחים, ייתן יין לגרונם של תלמידי חכמים. מי שמבין מה זה הערך של תורה, מתקרב עכשיו זמן של פורים. היום, שתבח שם מולד ראש חודש אדם, שנכנס אדם מרבין בשמחה. צריך לשמוח. שמחה גדולה. חודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. שמחה גדולה. מה? באחד באדר משמיעים על השקלים. באחד באדר משמיעים על השקלים. זכר למחצית השקל. מה כתוב בהלכה? היום זה זכר למחצית השקל. בזמן בית המקדש מה זה היה? מחצית השקל. לא זכר. שהם נותנים את זה בשביל מה? בשביל להביא קורבנות ציבור. להביא קורבנות ציבור. מה זה קורבנות ציבור? קורבנות ציבור פירושו של דבר שכל הקורבנות שאנחנו מכירים, תמיד של שחר, תמיד של בן ארבעים, מוספים של החגים, מוספים של שבת, מוספים של ראש חודש, כל הקורבנות כולם באים מכספי ציבור. מתי? מי? אחד באדר? עד אחד באדר. מי ראש חודש ניסן? עד ראש חודש ניסן. זאת אומרת, מי אחד בניסן אסור להביא כבר קורבנות מכסף של שנה שעברה. כסף של שנה שעברה, אפילו נשאר 100,000 שקל בקופה, משלמים אותו בצד. צריך כסף חדש. חדש והווה קורבן מתרומה חדשה. זאת עולת חודש בחודשו לחודשי, חודש, חודשו, חודשי, חדש והווה קורבן מתרומה חדשה. כך אמרה אומרת. ואסור להקריב קורבנות, כבר באחד בניסן צריך כסף של שנה חדשה. כסף שגבו השנה באדר, מה ששנה שעברה פסול. מה תעשה איתו? קץ מזבח. לא ניכנס עכשיו מה זה קץ מזבח. לא משנה. אז כל אחד שותף בקורבנות. מה עושים בימינו? מה עוד זכר למחצית השקל? כתבו הפוסקים. כל הפוסקים. מה עושים עם הכסף הזה של מאות מחצית השקל? מה עושים? זכר מחצית השקל? צריך משהו שמחפר כמו הקורבנות. מה זה? תלמידי חכמים.
הם לומדים תורה, רבותיי, אין בעולם משהו יותר גבוה מתורה. הם לומדים תורה, מחזיקים את העולם, צריך לתת את הכסף הזה לישיבות, למקומות של תורה. הלו, יש לך זכר על מחצית השקל? יאללה, אני עוזר. הנה, אני אומר לצריך לתת את זה, איפה תיתן? זכר מחצית השקל, נותן את המקומות של תורה. בא לקרבנו, אומר, הלאה, אני עוזר לכם. מה אנחנו עושים בקרבנו? מגדלים מבטיחים, שומים, בצלים, מה אנחנו עושים? מגדלים תלמידי חכמים. מגדלים אברכים. מוציאים אלונים. מגיעים לכל פינה שכל יהודי יכיר את התורה. אין לכם מושג כמה אנשים מתקשרים ואומר לי, הרב, אני מהאלון התחזקתי. אני התחזקתי מדיסק אחד, מהספר. וואו. כל אחד כזה, רבותיי, זה בית של תורה. זה בית שילדים הולכים ללמוד בתלמוד תורה. אתם יודעים מה זה? זה לבכות. הנה, שיהיה בריא. מוטי ניסימוב יושב פה. אתם יודעים איך, מוטי, אתה מרשה לי לספר? אתם יודעים איך הוא הגיע לפה? לא יודע ולא מכיר, אין לו שום קשר. אומר לי, הרב, אתה לא רוצה לדעת מה אני הייתי אוכל בעברי. איפה הוא היה מונח. ומה היום? הוא אומר לי, יום אחד דובר לי, הרב, תראה את הבנים שלי לומדים בתלמוד תורה, לומדים תורה. זה הכל בזכותך. זה זכותי? זה זכותכם אתם, שכל אחד שבא לפה מחזק את השני. זכותכם אתם שאתם עוזרים לתורה. רבותיי, כל יהודי כזה זה... מבן אדם אחד יצא כל העולם, שלא תתבלבלו, הקדוש ברוך הוא לא ברא מיליארד סינים, מיליארד וחצי סינים, מיליארד וחצי הודים, תביא לי קילו וחצי בטטה, קילו וחצי גרעין שחור, קילו וחצי... לא, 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 אחד, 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 אדם הראשון. אחרי המבול כולם מתו, נוח ובניו, מזה יצא כל העולם כולו. רבותיי, משפחה אחת זה עולם שלם. עולם שלם זה אדם אחד. אתם יודעים מה שנעשה ברחוב, כן? אני לא צריך לספר לכם מה קורה ברחובות. לאן בחורים מתדרדרים? בגלל, לא בגלל סיפורים שלהם, בגלל בעיה סוציו-אקונומית, בגלל בעיה, שום בלבולי מוח. רבותיי, אין אנשים שגדלו בצו סוציו-אקונומי נמוך יותר מגדולי ישראל, ותסתכלו מאורי דורות. מי זה היה רבי עקיבא איגר? זה החתם סופר. מי זה היה? מי זה היה כל הגדולים הללו, רבותיי? ענקי רוח. איך הם גדלו? מרן הרב עובדיה בדור שלנו גדל בעוני מחפיר. הוא מספר, לא, היו ימים שבבית לא היה לנו לחם. הרב עובדיה מספר, בשיעורים שלו לא היה לנו, הייתי עני מרוד, המילים שלו. הייתי עני מרוד. אז מה, הרב עובדיה היה לוקח סמים, הוא היה בפשע? מה הקשקושים האלה? רבותיי, אדם יהיה בשיא העוני. הרב שח עליו השלום. מספר. אני הייתי עני מרוד. הוא הלך ללמוד בישיבה. היה לי חולצה אחת. מכנס אחד. ולא יכולתי להחליף. הייתי, מה עושה? יושן? עוד ביום הולך עם זה, בלילה מוריד, מחבס. ובלילה מחסה את עצמי באיזה משהו, כדי שבבוקר יוכל ללבוש את החולצה עוד פעם. חולצה אחת. וכך הייתי לומד תוך היום ולילה. ויום אחד אומר, הלכתי ונקרא לי החולצה בגב. קרא לי כל החולצה. לא קמתי ללכת לארוחה כדי שלא יראו את הגב שלי קרוע כשאני התביישתי. והלכתי ככה, צמוד לקיר, וככה הייתי, מספר הרב שחר, עליו השלום. שמעתם על מה מדובר? ילד קטן יושב לומד תורה. והוא אומר, זה הימים הכי יפים שהיו לי בחיים שלי שנהניתי מלימוד התורה. אני מתגעגע על הימים האלה. חולצה אחת. היום נלך ברחוב, אתה יכול למצוא חולצות. חולצה אחת. זה מה שהיה לו. נקרא לו בגב, אז הוא לא יכל ללכת לאכול, אז היה יושב על הכיסא כדי לא לקום, שלא יראו שזה קרוע. יום אחד הגיע לרב שח מישהו, אז הוא רצה להיכנס לישיבה. אז פונוביץ', אז הרב שח שמע את השם שלו, אמר לרב, תבדחן אותו. הוא בא לרב, אומר לו, הרב, בחילה, אבל זה בלוף. חילה, אמר, פרונוביץ', הוא לא מתאים גם לגן. סתום. אומר לו, הרב, אולי בכל זאת. הרב, זה שייך לך. אולי בכל זאת, אולי בכל זאת, אולי בכל זאת. טוב, תקבל אותו לישיבה. הרב, זה לא יודע כלום. תצמיד לו מורה פרטי ואני אשלם כסף. יום יום היה לומד את התורה. אמר לרב, נחילה,
אולי הרב יגיד לי את הסוד, מה הרב ראה בבן אדם הזה שהרב מוכן לשלם מהכיסו, וכל כך, וישמע את פול, מה הוא שאלה פולוביץ? אמר לו, הרב, אני אגיד לך, אני חייב לו טובה. תראו מה זה הכרת הטוב של גדולי ישראל, תקשיבו טוב. באותה תקופה שנקרא לי החולצה בגב, אמא שלו, הלכה וקנתה לי חולצה חדשה. אני חייב לו הכרת הטוב. שמעת? חולצה. הם גדלו בעוני מחפיר. מה, הם בגלל זה היו עבריינים? מה אנשים מספרים סיפורים? רבותיי, מי שעוסק בתורה, גם אם יהיה עני מרוד, לא יהיה עבריין. מספרים לי על ילדים, זה בגלל שהם ברחובות. זה בגלל שהם בחוסר מעש. זה בגלל שאין לי טעם לחיים שלהם. אתם יודעים מה הכי מצחיק אותי? שיש הורים כאלה, שהילדים שלהם מסתובבים ברחובות, ואם אני לוקח אותם ללמוד איתם, אל תהרוס לי את הילד! נשאר מה להרוש? זה הרוש. אם אני אעשה זה רק לתקן, אתה צריך לשלם לי כסף. אתה הרוס לי את הילד! אתה עשה לי אותו, זה הדתק! אתם בלבלים את המוח. תבואו תראו איזה פרחים יש אצלי בכולל, בישיבה. האברכים שלי בישיבה, תבואו תראו אותם רבותיי, איזה אנשים שהיו פעם הולכים ברחוב, אנשים מפחדים לעבור לידם. והיו מטורפים, מלאים תיקים במשטרה, משוגעים על כל הראש. מה התורה עשתה מהם? משהו רע חלילה? כל אחד שיושב פה, הנה שתלו את אבא של נריה שיהיה בריא יושב פה. איך הבן שלו הגיע ואיך הוא היום? תפר להם. הוא בעצמו אומר לי, יום אחד נריה אומר, הרב, לא היה בן אדם בעולם שיכול להשתלט אליי. שוגע על כל המוח, הוא לא השתלט אליי. הרב אומר לי מילה, אני עומד דום. מה? מאיפה? מה, אני גנגסטר? מה, אני מוציא נון צ'קרון, נותן לו בראש? מה אני עושה? לא! הם מעריכים תורה. הם יודעים שמי שמלמד אותם תורה הוא באמת אוהב אותם. אין לכם מושג רבותיי על גודל המתנה שהשם נתן לי, אהבת ישראל הזאת, שאני באמת אוהב את התלמידים ואני אוהב כל אחד באהבת נפש. אני אומר לכם את האמת, לפני שבועיים, היה בט"ו בשבט, אז הבחורים היו תקופה ארוכה בישיבה, אז שלחתי אותם הביתה שיהיו בט"ו בשבט גם קצת עם ההורים, אז הולכו לשבת, עושים שבת כל שבת בישיבה. אז שלחתי אותם שילכו שבת לבית, שילכו מיום חמישי בצהריים, שיהיו קצת עם ההורים, שההורים יראו אותם. בכל זאת, זה ט"ו בשבט, זה, שיהיו מיום חמישי בצהריים, באחד הספללנו מלכה, אכלו והלכו הביתה. באתי אחרי הצהריים לישיבה ללמוד, אגיד לכם את האמת, פתחתי את הדלת, ובא לי לבכות. אני אומר לכם את האמת, אני אומר, איפה זה, איפה זה? עד יום ראשון אני לא אראה אותם. ככה. זה לא איזה חיבור של עובד מעביד, או אני יודע מה, עניין של מה אני מרוויח ממנו, איזה כסף. רוב הבחורים בישיבה, הורים שהם לא תורמים שקל לישיבה וגם עושים עוד פוזות. למה? שממה? הילד שלך אוכל פה, יושן פה. הכל עלינו ויש לו גם טענות. זה לא נדפה. אבא צריך, בעולם הבא, אותם הורים שצעקו עליי פה, בעולם הבא ינשקו לי את הרגליים. איזה עולם הבא, הבן שלהם הביא אותה, אפילו שהם היו מחללי שבתות, איך הבן שלו הוציא אותו מגיהנם, על ידי התורה של הרב. אי אפשר להבין, רבותיי, מה זה ברע מזכה הבא.